לישון. תלך לישון. תלך לישון. מה? איפה בולבול? הנה בולבול. מה זה? זה בולבול? בולבול שלך. זה אף. אז הבולבול שלך. יאללה, אתה הולך לשאול, אתה לא רואה אותו. קחי את המחשב, נועה. אני אעשה לך מסאז'. אני אפסיק? לא. עוד? לא. זהו, מספיק? יאללה, קום. תגיד לצחי. אוי, זה שיקור אתה. תגיד לי, מספיק לצלם אותי. תגיד לו, מה יש לך? מאור. תגיד לו לצחי, מה יש לך? מאור, תגיד לו לצחי, מה יש לך? לא, אז תגיד לצחי קודם. רציתי להציל אותו. 1, 2. לא.